אל הפתיחה של הזוהר, הזוהר של הזוהר, וכדי להבין אולי את המושג בכלל, הזוהר של הזוהר, חלק מהאופן שבו אנחנו מלמדים את עצמנו ללמוד, או כפי שהזוהר מלמד אותנו ללמוד, זה מה מתבקש מאיתנו, ללבוש ככוונה על עצמנו, או להלביש על המציאות שבה אנחנו נוכחים, כדי שבאמת יוכל להיווצר זוהר. זאת אומרת, אפשרות של פעולת אור כמאיר או כמתפשט, או כנוכח. אז בתוך המערכת יש לזה לימוד בפני עצמו, אבל בתוך המערכת הפנימית של עולם, של אדם כעולם קטן, זאת אומרת, כהיעלם, כמצב שבו באמת האור גנוז מהתפיסה שלנו, אנחנו מציבים כוונה. הכוונה הזו נקראת הכנעה. בתוך הכוונה הזו יש כיוונון של קשב. אז קודם כל, למה אנחנו מקשיבים? אנחנו צריכים להקשיב כפי שהזוהר לימד אותנו דרך הבעל שם טוב. להקשיב לתוכן או לפנימיות שיש בכל תיבה, בכל מילה. בכל צירוף של אותיות. איך אפשר לשנות את השמיעה? להפוך אותה משמיעה פיזית של לקבל באופן, אפשר לומר, חושי את מה שנאמר, ולתרגם אותו על ידי המסך, על ידי הכוונה, או לעולמות, כלומר, להכרה של מה נעלם איתנו, או לצורך בכלים של נשמות, זאת אומרת, לערכים של ספירות, שזה התרגום. וכל זה כדי להגיע לאיזושהי יכולת תפיסה, הרגשה של אלוהות. אז האמירה הפנימית בהכנעה, שאני מוכן ומוכנה להעדיף את השמיעה של אותו כלי שהתעורר בי, לבנות אותו, שנקרא כלי נשמתי, שיש לו מסך והוויה אחרת, ושונה מהאופן שבו אנחנו בדרך כלל מקשיבים למשהו, שזה, האם זה כדאי לי לשמוע את זה, האם זה משתלם לי. מה שאני כרגע שומע, או איך אני יכול להפעיל את זה למען עצמי. אז מצד אחד, בהכנעה יש איזה מין ויתור על המובן מאליו שלי, ובקשה להפעיל או לתת נוכחות למשהו אחר. פנימי, שנקרא נקודה שבלב, שנקרא תחילתה של ההכרה הנשמתית. הוא חדש, כי רק ההכרה הנשמתית יכולה להלביש את האור. באלף בית שלו, זאת אומרת, במושגים הבסיסיים שלו. שם כך. לבין תשתית שככה עוברת מתחת למה שאני אומרת, שתהיה אולי יותר מובנת למי שיש לו איזושהי התנסות בתוך הלימוד. אז קודם כל, למה ספר הזוהר נקרא זוהר ולא נקרא אור? ומה המשמעות של זוהר, או איך הוא מגדיר את התוכן שלו, את השליחות שלו, איך הזוהר מגדיר את השליחות שלו, הוא מגדיר דרך השם שלו. אז אנחנו קוראים לזה ספר הזוהר. דרך אגב, היו תקופות שהזוהר נקרא מדרשי הזוהר, זה מאוד תלוי במפרשים. אם הם קלטו את זה כמו מדרש על התורה, כי בסופו של דבר
רובו, הגוף, הגוף המרכזי של הזוהר, עוקב אחר התורה, חמישה חומשי תורה בעיקר, אבל המרחב שבו הוא מטייל הוא מרחב שכולל את שיר השירים ואת תהילים ואת הנביאים ומדרשים עתיקים וספרות מרכבה. אבל רק בשביל להבחין, אז כרגע ספר, גם במובן שאנחנו מדברים על ספר הזוהר בתקופתנו, אנחנו מדברים על מקום הגילוי של אותו זוהר, שהוא אינו אור, אלא זוהר אומר, אותה הערה הנתפסת בעיני, או בעיני ההכרה האנושית, כשהיא בדרגה של נשמה, היא יכולה להיות בדרגת נשמה בשלוש דרגות. כלומר, היא יכולה להיות בדרגת נפש דנשמה, היא יכולה להיות בדרגת רוח דנשמה, היא יכולה להיות בדרגת נשמה דנשמה. אבל בכלל, כשאנחנו מדברים על זוהר, או בכלל על הביטוי אור, אנחנו לא מדברים על הדבר כשלעצמו, הקבלה מעולם לא מדברת על הדבר כשלעצמו, אלא על הגדרת הכלי, כן? על הגדרת הכלי את האור. זה אומר שאם הזוהר בחר לא לקרוא לעצמו ספר האור, אלא ספר הזוהר, זאת אומרת, התוצאה של האור באמצעות הכלי שמאפשר לו להתפשט. אז בשפת הקבלה, הכלי שמאפשר לאור להתפשט או להתאפס כממשות נקרא מסך. Okay? מסך בשפה של, בתרגום של הזוהר נקרא כוונה. כלומר, הזוהר בעצם שמו אומר שאם האור הזה שהוא התורה נקרא באופן ישיר, אין לכלי אפשרות בכלל לקרוא אותו או להבין אותו. אוקיי? הוא צריך את האמצעי הזה, שהוא דרכו, בוא נאמר ככה, זה לא דוגמה אולי כך מודרן, טובה, אבל אם לנורה אין את הוואקום של לפתיל הזה, כן, או לאותה סקסוגת, כן, שבעצם יוצרת את האפשרות של האור, אם אין לה את האוטם הזה, את הוואקום של הנורה, או איזשהו אמצעי אחר, אז בעצם אנחנו לא יכולים לקבל הערה, את האור. אז בעצם מה שאומר לנו הזוהר, שהוא מעין תיבה, כן, כמו תיבת נוח, או כלי שמאפשר לאור להגיע לידי תפיסה או לידי פעולה על על הנברא. אוקיי? זה לא ישיר. זאת אומרת, שהוא מגדיר את עצמו כשהוא אומר, קוראים לי ספר הזוהר, אז הוא אומר, אני האמצעי שבעצם מאפשר לבני אדם לקרוא את התורה. זאת אומרת, לקרוא זה לראות אותה. לקרוא זה אומר גם שהיא תקרא, דרך המתווך הזה, כן, הוואקום, התיבה הזו, שבה זה יכול להאיר, היא לא רק אנחנו יכולים לקרוא אל האור, אלא האור יכול לקרוא אותנו. כלומר, לקרוא אותנו זה לקרוא את מצבנו ולקרוא מה בעצם נדרש מאיתנו. מאיפה כל זה נובע? זה נובע בעצם ממה שהזוהר ידבר בפסוק הראשון שלו על ספר בראשית, מה שהארי ייתנו את הכינוי שלו, שהארי כולו הוא בעצם פירוש על הזוהר. איך אנחנו יכולים להשתמש בוואקום הזה, בתיבה הזו שקוראים לזוהר, באופן כזה, זאת אומרת, באופן יותר יעיל מאשר השתמשו בדורות קודמים. ואז יבוא בעל הסולם, ובמידה מסוימת יפנים גם את הארי וגם את הזוהר, וייתן לדור שלנו את התיבה, את תיבת התעודה, את תיבת ההערה הטובה ביותר, כדי שזה יוכל להאיר בנו, ושאנחנו נוכל לקרוא בו. העיקרון הראשון שמסביר מדוע בעצם כלי לא יכול להיות ביחס ישר
עם אור. מדוע? אז אנחנו מקבלים הסבר שהוא מהותי. כיוון שיש מערכת יחסים או הגדרת תכונות הופכית לחלוטין בין הכלי לאור. הכלי הוא כולו רצון לקבל, והאור כולו, התכונתו של האור, כן, היכולת שלו היא כולה השפעה. וכיוון שהם הופכים לחלוטין, אין להם בעצם שפה או מיצוע או יכולת מגע. Okay. אז מה שנקרא, בבריאה, בבראשית, הבראשית מפעילה את הכלי, את תודעת הכלי, זאת אומרת, היכולת להרגיש את האור, מפעילה את האפשרות של, להיות, אפשר לומר, בקשר תמידי עם, הבורא, עם, האור הזה, עם מה שמאיר, עם ההשפעה, לא כצורה ישירה. כלומר, האור אינו יכול להתפשט באופן ישיר אל הכלי, משום שאם תרצו, הוא נוגע בו, והוא מסתלק, משום שאין להם שפה משותפת. כן? אין להם מתווך שיכול להתאים את ההופכיות של שני הרצונות האלה. כן? אז לכן נוצר מצב שהכלי צריך להציב מעל עצמו תכונה או צורה שתאפשר או להציב מתרגם או מתאם, כן? שיאפשר לאור ולכלי להיות יחד. זאת אומרת שמצד אחד האור יוכל להסתיר את התכונה שלו של לקבל לעצמו, ולכן האור יוכל להתפשט בו. הדבר הזה נקרא צמצום א' ומסך. Okay? כלומר, עכשיו אין יותר, אין אפשרות של חדירת אור לתוך הכלי. אוקיי? Okay. זאת אומרת, אם אתם רוצים, זה נברא וזה בורא. אלא, המצב הוא שכל האורות סולקו, כן? הסתלקו מהכלי, והוא נשאר, היחס שלו הוא בעצם, הוא מניח על עצמו מסך. המסך הזה בנוי משתי תכונות, מתכונה אחת שנקראת עוביות, זאת אומרת, השתוקקות אל האור, כי הוא נברא כדי להשתוקק. אם הבורא נקרא האור, עניינו של האור הוא להשפיע, להתפשט. כלומר, שהוא רוצה שמישהו ירצה אותו, שמשהו יוכל להתפשט אליו. Okay. אם הוא רוצה שמשהו יתפשט אליו, ואנחנו אמרנו שזה נפסל מלהיות כלי, רצון לקבל, אוקיי? משום שכשהאור מתפשט בתוך הרצון הזה, הוא מחבא. הוא מחבא לחלוטין, הוא מעלים, אפשר לומר, את הזהות של הכלי. אין? אין, הכלי מתבטל. איך לא להתבטל? ועדיין לתת שפה משותפת בין כלי לאור, זה נקרא המסך הזה. אז המסך הזה, יש לו כוח משיכה, או כוח רצון כלפי האור, ויש לו גם, שזה נקרא אוביות, או נקרא השתוקקות, ויש לו מעליו כוח שבעצם דוחה את האור ואומר, כל זמן שהכוונה שלי או הרצון שלי לאור הוא לא בהתאם לרצונו, כלומר בהתאם לרצון שלו להשפיע, לא יכול להיות מערכת יחסים ביני ובינו. אז זה בעצם כוח דחייה וזה נקרא קשיות. Okay. אנחנו לא נדבר כרגע ממה נובעת הדחייה, היא נובעת מבושה, מעלם יכולת או של יחס וכדומה, אבל מה שאני רוצה לדבר עליו כרגע, הוא שכרגע כשהאור מגיע, הוא נזרק חזרה כאור חוזר, ואז יש לו יכולת להתלבש ולהיכנס אל תוך הכלי מתוך הכוונה. זאת אומרת, שהכוונה, המסך הזה, והאור חוזר, שהוא יחס אל הבורא, זה נקרא יחס לבורא, זאת אומרת, יחס לתכונת האור,
יחס לתכונת האור, יוצרת בעצם שפה משותפת, שבה באמת זה הופך להיות כלי, והכלי הזה הוא כמו כפפה. זאת אומרת, האור חודר רק בתוך הכלי הזה. זאת אומרת שרק דרך הכלי הזה של הכוונה, יש אפשרות של הערה, וזה נקרא זוהר. זאת אומרת, הזוהר הוא בעצם האור חוזר, כלומר, אם אנחנו מסתכלים מה זה ספר הזוהר, זה ספר הכוונות של האור. זה מה שכתוב פה. Okay. ספר הכוונות של מקור האור, שהוא התורה, שהוא סתום לנו, למרות שאנחנו יודעים עברית, לדעתנו. אבל בעצם מה שאנחנו קוראים, גנוז בתוך התיבה, בתוך התיבות, בתוך צירוף האותיות, ואם אנחנו לא מפעילים על פי חוק הבריאה, מסך ואור חוזר, כוונה כלפי הבורא, אנחנו לא מסוגלים לקרוא את זה. אז בעצם ספר הזוהר הוא צורה של הדגמה. איך, מה בעצם מאפשר ליצור את אותו מסך ואור חוזר? איזה יחס פנימי? היחס הפנימי מתואר על ידי האופן שבו חבורת הזוהר, קבוצת אנשים שהתעוררה בהם, התעורר בהם הצורך ונאספו מסביב לרשב"י, בהליכתה בתוך ארץ ישראל, עכשיו זה לא משנה מה האקדמיה אומרת ומה אומרים מקובלים, אבל יש, אנחנו מתייחסים למקום הגילוי. איך היא מתהלכת בתוך ארץ ישראל, ועל ידי ההתהלכות בתו, עם, בוא נאמר, עם פרשות השבוע, עם ההתכנסויות המיוחדות להן, למה הם גורמים בעצם להתגלות, שהוא צריך להיות, צריכה להיות הירושה לנו, כדי שאנחנו נוכל במידה מסוימת ללמוד את צורות הכוונה שלהם, ללמוד את צורות ההתייחסות שלהם, כדי שבנו יוכל הזוהר להתממש. זאת אומרת, עם הזוהר הזה, עם החיבור הזה, זאת אומרת, יש בזה כמה תנאים. יש תנאי של חיבור, חיבור אחד, חיבור אל האור, לא באופן ישיר, חיבור בין מערכת הנשמות הפרטיות למשהו כללי, כן? למשהו שהוא, אפשר לומר, מסך כללי, ויותר מזה, יש שם, יש לנו את החיבור במובן של טקסט, כן? במובן של איך התיבות מתחברות, לידי כך שהן חושפות את, את שלושת הרמות הפנימיות שלהן, שנקרא עולמות, נשמות ואלוהות. Okay. אז בעצם זה, אנחנו, מה שאנחנו ננסה לעבור בשנה הזו, זה את הכללים, א', של לימוד תורת התיקון, שנקרא תורה דשיטה אלפי שני, זאת אומרת, שמה שנקרא, תכף אני אגיע לזה, של מצב הבית. Okay. עכשיו, ואיך אנחנו מגיעים על ידי הזוהר ועל ידי חלקים בתוך הזוהר, למשוך חלק ממצב הגימל שלנו. Okay. אז עכשיו אנחנו צריכים לדבר על מה זה מצב א', מצב ב' ומצב גימל. קודם כל, כשבא בעל הסולם להציג בפנינו את הזוהר, הוא לא בא להציג את זה כעוד ספר מדרשים או פירושים, הוא בעצם מציג לנו את השאלות המהותיות ביותר של כל אדם על חייו. מי אנחנו, מה מהותנו, איך יכול להיות שמהדבר השלם, הנצחי הזה נבראו בריאות כל כך שפלות, זמניות, איך יכול להיות שמהשלם יוצא עולם כל כך אכזרי, מלא שפיכות דמים כפי שאנחנו רואים. זאת אומרת, שהחיבור שלנו, הראשוני לזוהר, צריך להיות אם באמת חיה בנו, או חיות בנו עדיין השאלות המהותיות ביותר, כלפי עצם הקיום שלנו, ההבדל בין קיום לחיים, והאם זה שאלות שאנחנו באמת היינו רוצים לחקור בהם. Okay. אז כדי להבין בעצם חלק מהאופנים שאנחנו יכולים להתקרב
לא לפתרון של השאלות האלה, אלא אפשר לומר להבנה, קודם כל, מה בנו שואל את השאלות האלה. אמר לנו בעל הסולם שאם הבורא רוצה לברוא, הוא בורא שלא כמונו, המחשבה שלו בורא דבר שלם. אבל דבר שלם כולל בעצם את הבחירה, בוא נאמר, את הבחירה החופשית, או את הרצון שלנו, שהוא רצון שצריך להשתלם. וכשאנחנו גומרים להשתלם, יש מצב שלישי, שבעצם אנחנו מגיעים למצב האלף, אבל באופן הכרתי. כלומר, אנחנו כבר רואים שגם ביחס של הבורא אלינו, כפי שהוא ברא אותנו, אז הבריאה של הבורא היא שלמה. השאלה עכשיו היא כלפינו, עד כמה ההכרה שלנו מסוגלת לתפוס, להכיר, לחיות, בוא נאמר, אפילו להשתלם במה נדרש, איזה הכרה או איזה תודעה נדרשת, כדי בעצם להכיר במצב השלם. אז שלושת המצבים האלה בעצם תלויים אחד בשני. הם תלויים אחד בשני באופן כזה שיש לנו גם בתוך הזוהר שתי צורות שבהם אנחנו מתעסקים, אחד במצב הבית שהוא מצב של התיקונים, מה זאת אומרת? מצב שבו אנחנו מבינים את הצורך שלנו בתיקון, כי אין אדם מתקן אלא מה שיש בו, כלומר, רק כשהוא מרגיש את הצורך בתיקון, שזה אפשר לומר, רובו של הזוהר, כפי שהוא נע על פני הפרשיות של התורה. אבל יש בעצם גוף שלם של הזוהר, שעוסק בעצם בקריאה אל המצב השלישי, אל מצב השלמות ההכרתית, שאפילו אם אין לנו את הכלים להבין אותה עדיין, עצם זה שאנחנו משתדלים בזה, זה מכין אותנו או מושך לעברנו את מצב הג' אל תוך מצב הבית. אז המצב הזה שבו אנחנו הזוהר מתעסק יותר בקריאה לגמר התיקון, אפשר לומר, למצב של גמר התיקון או למצב הג', זה נקרא חלק מן ההקדמות, או זה נקרא הזוהר של הזוהר, כלומר, החלק המשיחי של הזוהר. החלק המשיחי של הזוהר צריך לעצור פה רגע ולומר שהמשיח של הזוהר לא נתפס בעיני הזוהר כמו שהוא נתפס בעינינו, הוא לא נתפס כאדם. הוא נתפס כאור או כקיבוץ אורות. קיבוץ אורות של כל התיקונים שנעשו בשיטה אלפי שני, שאחת המשמעויות מתוך 70 המשמעויות של המילה בראשית, זה ברא שיט, ברא שיט אלפי שני, זה ברא שישה מצבים שמתחלקים לששת אלפים צורות של חוכמה, כן? שמשנים את יכולת התפיסה על דרך המדרגה. אוקיי? ואנחנו במרחב הזה שניתן לנו לתיקון של שיט אלפי שני, הוא לא אומר שהעולם נברא לפני 6,000 שנה. הוא מדבר על בריאת ההכרה האנושית בתיקון, שקודם הייתה תהייה מאוד גדולה, ובעצם איפה הוא מתחיל לספור אותנו? הוא מתחיל לספור אותנו, כן, אלה תולדות השמיים והארץ בהיברעם. מי אברהם? כן? מי אותיות אברהם? זאת אומרת שאברהם, מבחינת היכולת של הכלי הזה, זה לקרוא את האחד. לקרוא שיש שליט אחד לבירה, לכל הבריאה, ועדיין, כמו שאנחנו יודעים, זה לא מספיק. זה מספיק לדת פרטית אוניברסלית. כן? אבל זה מספיק לאיזושהי הכרה. אוקיי? אז עכשיו אני מחזיר אתכם, אנחנו עכשיו מדברים בתוך הקריאה, כוונת התורה של הזוהר, כפי שהיא קוראת
בעצם את ההתפתחות הזו של, של התודעה מתודעה פרטית לתודעה קיבוצית, חיבורית, שנקראת ישראל, ואיך התודעה הקיבוצית הזו ישראל אחראית על כל מערכת הנשמות. זאת אומרת, היא המסך, היא אמצעי, לא מטרה. וברגע שישראל זז מאותו אמצעי מהמטרה, הוא בעצם עושה את החטא הראשון של להפריד את עץ הדעת מעץ החיים, משום שמשמעות של עץ הדעת ועץ החיים זה שהמטרה והאמצעי זהים. ולא, ושום מטרה אינה מצדיקה שום אמצעי, או שום אמצעי אינו מצדיק את המטרה, אלא הם צריכים להיות זהים בפעולה שלהם. אם הפעולה היא, אם המטרה היא להגיע לרחמים, אתה לא פועל אלא ברחמים כדי להגיע אליה. אז אם אנחנו מסתכלים למשל על, על איך נוצרת לאט לאט גם בתוכנו חוויה של, של תיקונים, זאת אומרת של התקנים של הכלי והמסכים שלו, זה תיקון. תיקון זה בעצם ליצור קשר אפשרי הולך וגדל או הולך ומעמיק בין הכלי לאור. זאת אומרת שאנחנו מקבלים מסך הרבה יותר משוכלל, מסכים יותר משוכללים. אז זה קריאה אחת שיש לזוהר. הקריאה, מה שקראתי לו, המשיחית של התקבצות האורות, שייכת לחלק ממאמרי ההקדמה, למה שנקרא ספרות האידרות, שזה, יש לנו שלוש אידרות, אידרה הרבה, אידרה זוטה ואידרה דבי משכנה, זאת אומרת, אידרה של בית של המשכן. יש לנו את ספרה דצניעותה, ויש לנו זוהר משפטים, ושני מאמרים מרכזיים, אולי יותר ברמזים, בזוהר הקדמות, אחד נקרא טיין דה חמרי, ואחד נקרא לילה דה קלה, שהם בעצם, עניינם זה למשוך את מצב הגימל, כלומר, את המצב העתידי שלנו, לא של, של התיקונים, אלא איך אנחנו מושכים בעצם את הסכום, את הסיכום של כל שיט אלפי שני, של כל ששת אלפים או ששת הבחינות המתקנות, יחד ומקרבים את זה אל עצמנו ואל האנושות. אז בעצם הזוהר של הזוהר הוא החלק המשיחי, והזוהר כשלעצמו הוא בעצם תהליך התיקון של, של שיט אלפי שני שעובדים יחד או אחד בתוך השני. זה אנחנו ננסה לעשות את הקריאות האלה יחד. יש לנו עוד, כיוון שזה לא כל כך פשוט, גם המצב הזה של התקנת כוונה והזדחכות של הכלי, כלומר, הזדחכות של הכלי זה אומר שהוא זורק כל הזמן את האוביות שלו, הוא כל הזמן מנסה להתפטר מההתאבות שלו. הוא רוצה להישאר רק עם, כאילו, כמה שיותר קרוב אל היחס. אבל ככל שהוא מקטין את הרצון שלו, כן, את ההתאבות שלו, ורק מתרכז ביחס, הוא בעצם משאיר הרבה פחות מקום לאור להתפשט. אוקיי? אז אנחנו, אז הוא נלכד. אוקיי? הפתרון, אפשר לומר, או האופן שבו הבריאה הכינה מראש את ה... צפתה, אם תרצו מראש, את המצב הזה של הכלי, שהוא בעצם התחבט וילחד, אפשר לומר, בין המצב של רצונו בדבקות, שזה השתוות צורה עם הבורא, לבין היכולת שלו להשאיר את הכלי שלו הולך וגדל, אז צריך בעצם אלמנט שלישי שייכנס לתוך התמונה, לא רק האור והכלי והמסך, ולזה אנחנו קוראים צמצום ב'. צמצום ב' הוא בעצם הבסיס לכל הקריאה של הזוהר את התורה. משום שצמצום ב' אומר שרצה לברור את העולם בדין, ראה שאינו יכול לעמוד, אינו יכול להתקיים בו, שיתף עמו מידת הרחמים. שזה נקרא צמצום ב'. זאת אומרת שהעליון, שזה כוח בינה, מתפשט לעבר מלכות שהיא הכלי, מרים אותה
אפשר לומר, אל מצבו אליו, כדי שהיא בעצם תוכל לראות, אפשר לומר, שמלכו תוכל לראות מנקודת המבט של בינה. אבל זה לא נגמר בזה, כי ברגע שמלכות עולה לתוך בינה, היא משנה אותה. כמו כשאנחנו בולעים משהו, אז הוא משנה אותנו, מבפנים. זאת אומרת, שמלכות משנה את בינה מבפנים, היא גורמת לה בעצם להקטנת התפשטותה, כי זאת אומרת, בוא נגיד שאם אני מרימה תינוק כדי שהוא יראה ממני, אני מאוד אזהר לא לעלות גבוה מדי כדי שאני והוא לא ניפול. Okay? אז אני במידה מסוימת מקטינה את היכולות שלי כדי לצרף את המגבלה של התינוק או של מי שזקוק לעזרתי. Okay? אז זה אומר שכשמלכות משנה את בינה, היא מקטינה לכאורה לרגע את היכולות שלה, הן פועלות יחד, ואז כשבינה מניחה חזרה את מלכות במקומה, בעזרת, בוא נאמר, בעזרת האור, בעצם נוצר עכשיו מצב חדש, מצב של עירוב, אוקיי? שיש בבינה גם כלים שכבר השתתפו עם מלכות, ויש בה כלים שלא השתתפו. ואז נוצרות שתי מערכות. מערכת קדושה, כלומר שלא התערב בה בכלל הרצון של הכלי, שזה נקרא צד ימין, ומערכת טומאה, זאת אומרת שהיא אטומה חלקית לאור, אבל בכל זאת יש בה הכרה של מה נדרש ממנה כדי להתאים לאור. על המערכת הזו מתקיים המדרש של יציאת רשב"י מן המערה. זאת אומרת, לפי המדרש שרשב"י יוצא מן המערה, הוא ובנו, אחרי שהוא נחנך על ידי אליהו, שבא ללמד אותו, כשהוא בעצם, הם יושבים על שתי צורות, על צורת מים, כן? שנובע שם איזה מעיין, ועל חרוב. זאת אומרת, הוא יושב על הקשר שבין חסדים, מים, גם אנחנו יכולים, אם אנחנו מדברים על הלימוד הנסתר, או הלימוד הבלתי מודע של התורה, שנחשף בתוך מערה, וגם הלימוד של חד חרוב, שזה האלף השביעי, שבה המציאות של התיקון נחרבת ומשהו אחר נולד. אבל היציאה הראשונה של רשב"י ובנו מן המערה, נאמר שכל מה שהוא הסתכל בו, הוא שרף, נשרף בעיניו. זאת אומרת שהמבט שלו היה מבט של דין, כמו צמצום א', נכון? מבט שבעצם לא מאפשר קיום והתפשטות, אלא הוא מבט של דינים, זאת אומרת, מה זה היה מבט של דינים של איך מישהו יכול לחרוש שדה ולא ללמוד תורה. זאת אומרת, הוא מבזבז את הקיום שלו. זה היה המבט של רשב"י הראשוני. שלחו אותו מיד לתוך המערה, כן? לעוד שנה של השתלמות, כדי שהוא יצא ובאמת הוא יוכל להכיל את כל מה שהוא יראה, אפילו אם לבנו זה יראה כמו מכוער, הוא יבין שלכיעור הזה יש משמעות, כי המכוער הזה אומר לו, לך לאומן שעשני. זאת אומרת, הוא יוצא עם האפשרות של החיבור למקום אחר. Okay? אנחנו נקרא גם, אם יהיה לנו זמן, אבל אני אעשה איזה... הפסקה קלה, כי אחרת אני יכולה לרוץ לכל מיני מקומות, אם יש שאלות, עד כאן. אוקיי, אז אנחנו ירדנו בעצם לצמצום ב', שבו אנחנו אומרים שבינה, שזה נקרא בינה, שזה נקרא אלוהים, אוקיי, נוחתת אל תוך מלכות, מאפשרת למלכות לעלות עד מקום מסוים, שם נעשה זיווג על המסך המשותף, אוקיי? ועל המסך המשותף הזה, כן, של אור ישר,
ואור חוזר. נעשית מערכת שמתחלקת עכשיו לשני חלקים, ימין, שמאל, וקו אמצעי. אז ימין אנחנו יכולים לומר שזה חסד, תכונות בורא, או תכונות האור, וזה תכונות הכלי, אבל עם הכרה. עם הכרה להתקין עצמו, להתקין עצמו לקשר עם האור, לחיבור עם האור. וקו אמצעי, אוקיי, הוא בעצם המקום שמאפשר לשתי הצורות האלה להתחבר ולפעול יחד. למה? כי רק במובן שיש לימין ולשמאל מטרה משותפת, אז הם הופכים להיות אמצעי שהוא משותף עם המטרה. הוא לא הפוך למטרה בתכונותיו. אוקיי. אז זה שייך ליציאת רשב"י מן המערה, ואז בעצם מתחילה ההתגלות ששמה הזוהר. אוקיי? החיבור, איסוף הקבוצה. כן? זאת אומרת, אותם נשמות שמתעוררת בהם נקודה שבלב, ויש להם צורך, והן באות בכל מיני צורות להתחבר עם רשב"י, הן עוברות טקס חניכה משותף, שזה, אפשר לומר, מתחילים לבנות את זה בהידרה של המשכן, זה מגיע לסיאו בהידרה רבה, ועל פני הטקס הזה והחיוב והחיבור הזה, מתנהלת בעצם, או מתנהלות שתי המערכות של התיקונים, כן? ומשיכת כוח, כל הצטברות האורות, מה שנקרא מקבצי אל של הזוהר. אז הוא פועל בשני מישורים, לא רק במישור אחד, ולכן אנחנו קוראים לשיעור שלנו, השנתי הזה, הזוהר של הזוהר. אוקיי, אז זה ככה, מה שנקרא, משטח הראשון, שאלות. אני אינטימידייטינג. כן, עכשיו אני... כן, לאט לאט, בסדר, אני... אחד? אוכלת, אבל לא חי. כן. תמיד? שנייה, אני מחפשת משקפיים כדי להמשיך את האפשרות הזו. כן, אני מקשיבה. אני פשוט רוצה להגיד מה... לנסות להגיד מה הבנתי ותקני אותי. אם אני טועה כמובן. אם אני מבין מה שאת אומרת, זאת אומרת שיש איזשהו זוהר שהספר הזה מביא אותו אלינו, שמאפשר לנו לקרוא, להבין יותר טוב את התורה. ומסכם באיזושהי צורה את מה שאמרת? כן, אני אומרת שזוהר זה חוק. זוהר זה אור חוזר. זאת אומרת, הכלי או האמצעי המתאם בין כלי לאור, כיוון שהם לא יכולים לגעת אחד בשני באופן כזה שזה יהיה מובן. זאת אומרת, אפשר לומר שהזוהר יש לו טענה מאוד עמוקה, אפשר להתווכח איתה אולי, אבל זאת טענתו, שאי אפשר להבין את התורה בלעדיו. או יותר גרוע, שההבנה היחידה של התורה, באופן אמיתי, של כוונת התורה, היא רק בזוהר. אוקיי, זאת אומרת שאם אנחנו לומדים את ספר הזוהר ומבינים את מה שהוא אומר, אז אנחנו נקרא את התורה בצורה אחרת, אז אנחנו מבינים, ונתקרב יותר לאלוהות, לאלוהות שזה, אם אני מבין נכון. אם אנחנו נמלא את כמה מהתנאים של הזוהר, התנאים של הזוהר זה לא רק שנקרא אותו, כי הוא עצמו סתום. נבין אותו, נלמד אותו, לקרוא זה לא... לא רק נלמד, אלא אנחנו נתחבר אל עצמנו ואל אחרים באופן מסוים. נתחבר, אוקיי, אבל
כן. אם נלמד ונבין ונטמיע ו... לא יודע איזה מילה להשתמש, את ספר הזוהר ואת מה שהוא מנסה להעביר לנו, נוכל לקרוא את התורה יותר בממדים אחרים או בהבנה. נוכל לתת למה שגנוז בתורה, לפעול עלינו באופן כזה, שנוכל גם להבין את המטרה של התורה, את הכוונה שלה, וגם להיות שותפים לה. כן, כן. זה בעצם מה שהזוהר אומר. זאת אומרת, או... מה שהמפרשים לאורך כל הדורות, אלה שהתעסקו בזוהר, ניסו להעביר, בין אם זה הרמח"ל, או בין אם זה הבעל שם טוב, או בין אם זה הארי, העיסוק בזוהר תמיד היה כרוך בגאולה. זאת אומרת, כן, העיסוק בזוהר היה כרוך בצורך. זאת אומרת, מה זה גלות מבחינת התורה? זה גלות מדעת. דעת זה אומר שזה גלות מזיווג, מחיבור. מחיבור, בוא נאמר, אינטימי, עמוק ואמיתי, עם האור, או עם התורה שהיא עם האור. Okay? וכיוון שאם ככה אנחנו צריכים משהו שיכשיר אותנו, כן, שיכשיר את כלי התפיסה שלנו, שיכשיר את כלי ההרגשה שלנו, לייצר מין כזה מסך, מין כזו כוונה, כדי שבאמת סוף סוף נבין מה נמסר לנו בסיני. ומה המשמעות של זה, מה זה מבקש מאיתנו. למה זה נכתב בכלל? תכן, כדי שנבין את חיינו טוב יותר, אז בואו נסתכל רגע על איך פותח בעל הסולם את ההקדמה לזוהר. אוקיי. יש לכם את הטקסט הזה לידכם? כן? קודם כל, כמו שאתם רואים, יש הקדמה לזוהר, יש מבוא לזוהר, שזה שני דברים שונים. הקדמה בלשון הקבלה אומרת שאנחנו מדברים על קודם, על קודם ונמשך. זאת אומרת, כשהוא אומר הקדמה לספר הזוהר, אז הוא בעצם, אנחנו צריכים לקרוא בתרגום באותיות הקטנות, הסיבה לספר הזוהר. כן? קודם זה לא... הקדמה, כפי שאנחנו מבינים את זה בשפה המודרנית שלנו. לכן גם העולם הראשון, עולם השורשים שנברא, נקרא אדם קדמון. אוקיי? מדוע? כי הוא מקדים. הוא הסיבה לכל, או בוא נמצא השורש לכל מה שיתפתח אחר כך. אוקיי? אז קודם כל כבר אנחנו צריכים לעמוד על הקדמה, על הסיבה, למקום הגילוי הזה, שזה המשמעות של ספר, של האמצעי הזה שמאפשר לאור לזהור, זאת אומרת להתפשט ולהאיר. Okay? זה המשמעות של קריאת, כן? קריאת הכותרת הזו. הקדמה לספר הזוהר א', כן? זה מתחיל ואומר, זאת אומרת, מה בנו? כבני אנוש, מקדים את הצורך שלנו בכלל ללמוד זוהר. זאת אומרת, רצוני בהקדמה הזו, לברר איזה דברים פשוטים לכאורה, כלומר, בכתבי המאמר הראשון בספר ההקדמות של הזוהר. אוקיי. אז שוב, א', אז רצוני בהקדמה הזו לברר איזה דברים פשוטים לכאורה, כלומר, אשר ידי הכל ממשמשות בהם, והרבה דיו נשפחה בכדי לבררם, ובכל זאת, עדיין לא הגענו בהם לידי ידיעה ברורה ומספקת. שאלה א', מה מהותנו? שאלה ב', מה תפקידנו בשלשלת המציאות הארוכה שאנו טבעות קטנות הימנה? שאלה ג', הנה כשאנו מסתכלים על עצמנו, אנו מרגישים את עצמנו מקולקלים ושפלים, זה במקרה הטוב, עד שאין כמונו לגנות. וכשאנו מסתכלים על הפועל שעשה אותנו,
הרי אנו מחויבים להימצא ברום המעלות שאין כמוהו לשבח. כי הכרח הוא, לדעתנו, שמפועל מהפועל השלם או מהפועל השלם תצאנה פעולות שלמות. ד', לפי שהשכל שלנו מחייב, הלא הוא יתברך הטוב והמיטיב, שאין למעלה אמנו יתברך, ואיך ברא מלכתחילה כל כך הרבה בריאות, שתתעננה ותתייסרנה בכל ימי היותן, והלא מדרך הטוב להיטיב, ועל כל פנים, לא להערע כל כך. היי, איך אפשר שמהנצחי, שאין לו ראשית ואין לו תכלית, תימשכנה הבריאות הוות וחלות ונפסדות. זאת אומרת, הוא מרכז בעצם בסיבות שמניעות מישהו לגשת היום אל הזוהר, זה כשהשאלות האלה של הרצון, של הרצון לקבל, מניעות אותו ועדיין בוערות בו, ועדיין הוא רוצה לדעת מה משמעות שליחותו כאן, מה משמעות היותו, למה הוא משמש, ולמה יש כזה פער בין הסדר המופלא של מה שאנחנו יכולים לראות, הטבע והיקום, לבין הקאוס האכזרי והבלתי מובן של קיומנו כאן. זאת אומרת שמה שהוא אומר לנו, שיש בעצם התאמה בין הפעולה של מה שנקרא מלכות שהולכת לצמצום א' ותוהה, שזה מהבראשית, תוהו והיא תוהו ובוהו, זה מצב המלכות או מצב הנברא שתוהה על לשם מה הוא נברא, מה צריך להיות היחס שלו כלפי הבורא ומה מקומו, מה תפקידו. אז התשובה שלו היא בוהו. אוקיי? זה התשובה נמצאת בו. איך להשיג את התשובה? אני צריך עזרה. לא יכול לבד להשיג את התשובה, אני צריך משהו ממנו, משהו מתכונתו כדי לעזור לנו. זאת אומרת, שאם אנחנו רוצים לתאר צמצום א' וצמצום ב' בתוך ההכרה האנושית, אלה השאלות שבעצם אנחנו שואלים. כן? זה קורה בנו. וזה לא חשוב מתי זה קורה בנו, ולא חשוב באיזה תקופה זה קורה בנו, אבל זה אומר שאלה השאלות שמנחות עכשיו התחלה של תהליך, שבו אנחנו נצטרך לבנות איזשהו מסך, איזושהי כוונה, שיהיה איזשהו לימוד שיוכל לעזור לנו לחבר את עצמנו, ולהיות כלי שבאמת יכול ממנו לצאת איזשהו זוהר, אבל אנחנו, זה מה שמקדים את זה. בדיוק מה שיקדים את זה, בתוך התופעות בבריאה. שאלות מלכות על למה אני, מי אני, לשם מה אני, למה אין לי יחס אל הבורא, למה אני רק רוצה לקבל ממנו, מאיפה באה ההשתוקקות הזו, ואיך אני יכולה לעמוד מול ההשתוקקות הזו, מול החושך שיש בי, שאין לי מעצמי שום דבר, מול שלמותו. זה הכל שאלות שנשאלות עכשיו, אם אנחנו באמת רוצים ללמוד זוהר כראוי, אלה הן השאלות שצריכות לעלות. אם עד עכשיו הבהרתי את עצמי. אוקיי. אז עכשיו הוא ינסה לתת לנו, בעצם, אז זה עונה לשאלתך, או לקריאת הביניים שלך, נכון? אוקיי. אז אנחנו, זאת אומרת, איזה שהן חקירות, ואנחנו זוכרים שאנחנו בהקדמה לספר הזוהר. אז אני רוצה לקחת אתכם, אם יש לכם את הדבר הזה, אנחנו נחזור להקדמה לספר זוהר, ובחברותות זה המאמר שאתם תלמדו. אוקיי? אתם תעברו איתו, כמובן כל פעם שאנחנו נלמד משהו אחר עליו. בתוך הקדמת הזוהר את עצמו, זאת אומרת, הזוהר כותב, כמו שאמרתי, את הקדמת עצמו, את המניעים, כן? את המניעים, ובסוף בסוף, אחרי שהוא עובר על כמה עניינים שאנחנו נעבור עליהם במשך השנה, בעצם יש מאמר קטן שנקרא, מאמר ממש קטון, שנקרא יציאת רשב"י מן המערה. עמוד קפ"ב ב', הקדמת ספר הזוהר, זה כדאי שיהיה לכם את הספר הזה, או ב...
כי גם המאמרים של בעל הסולם נמצאים בו, וגם פירוש הסולם נמצא בו. Okay. אז עוד עניין שהוא חשוב לנו להבין, מדוע בעצם השתמש הזוהר וחבורת הזוהר, לבד מהיות הארמית הלשון המדוברת, אז אם הזוהר רצה להסתיר, אז למה הוא השתמש בארמית שהיא השפה המדוברת והיותר גלויה? אז אם ככה יש סיבה, הסיבה לשימוש בארמית, הוא בעצם נסתר. קודם כל, הארמית של הזוהר היא לא ממש דומה לארמית התלמודית, היא איזה מין ארמית, אפשר לומר, כמעט בלעדית לזוהר, שאפשר כמובן למצוא שורשי מילים והדמויות, אבל היא מאוד מאוד מיוחדת לזוהר. אבל כשהזוהר פותח את המאמרים המרכזיים שלו בארמית, הוא רוצה לומר לנו משהו. הוא רוצה לומר שיש הבדל בין השפה הארמית, היא משמשת למשהו אחר. היא בעצם משמשת כמו השמאל. היא משמשת כמו האחוריים. זאת אומרת, אני משתמש בשפה שהיא לא לשון הקודש, וגם לא, אני לא משתמש בשפת המעבר שנקראת עברית. אני משתמש בשפה ארמית, משום שבארמית, הארמית גורמת לי לעשות ארימת ידיים, תפילה. היא גורמת לי בעצם להבין את צד שמאל. שמאל זה מה שנקרא ידו מתחת לראשי, זאת אומרת, זה משהו שמרים לי את הראש. מרים לי דרך המודעות העצמית שלי, כשאני מתנתק מרק עצמי, אני עובר לאיזושהי הכרה שמתרוממת להבין שמשהו מבקש ממני, שאני נמצא כרגע באחוריים, כלומר בחושך, היא מבקשת ממני להרים את הראש שלי אל האור. אז תמיד, או ברוב המקרים, לא תמיד, אבל ברוב המקרים, הזוהר יתחיל מהחיסרון. זאת אומרת, ממה באנו צריך תיקון. הפסוקים בתוכו היו לשון הקודש, אין דבר כזה שפת קודש, יש לשון קודש. זאת אומרת, הוא השתמש בשפה העברית כדי להעביר את המצב של החיסרון והצורך בתיקון דרך השפה העברית אל לשון הקודש. כלומר, אל לשון הקודש, זה אומר לשון שבה יש שיתוף, כן? שהכל מתאחד ומוקדש, ומוקדש למטרה, כן? מוקדש למחשבת הבריאה, להיטיב לנברא. אז אחרי שהזוהר עשה את ההקדמות שאנחנו נעבור עליהן, הוא רוצה לומר שעד עכשיו רשב"י עוד לא יצא מהמערה. זאת אומרת שעד עכשיו הוא חי בצורה של לימוד שיש בה הכרה עמוקה מאוד של כל מה שצריך לבוא לידי תיקון, שזה עניין, שזה מאוד קרוב למשל המערה, ועכשיו הוא יוצא. אבל הוא יוצא, אנחנו לא מקבלים את רבי שמעון יוצא, ואיך הוא כמו, בוא נאמר, כמו המדרש או האגדה על יציאתו, אלא מה שאנחנו מקבלים זה איך העולם מתרשם מעצם יציאתו של רשב"י מהמערה. מתחילה הארמית. מי בעצם מזהה, או מי הגיבורים? זה רבי פנחס, הוושכיח קמי דרבי רחומאי בכיף ימה דגנוסר. תרגום. רבי פנחס, עם יוד. כלומר שיש לנו פה בכלל, שהרגישות עכשיו, אם אנחנו בקיאים במרחב הזה של התורה ושל הזוהר, אנחנו יודעים שלפנחס יש את היתרון או את הכלי ליצור ברית שלום, משום שהוא יכול לזהות רגע של חולשה שבה
הכל אדם, ולא המנהיגות, צריכות לפסוע פנימה. כלומר, יש לנו כבר רמז מאוד עמוק כאן, שמה שהזוהר מנסה להכין אותנו, זה לא למנהיגות של אדם אחד, אלא למנהיגות של הכרה קבוצתית, זאת אומרת, הכרה שיש בנשמות בתקופה מסוימת. זה לא בא מלמעלה, זה בא מלמטה. מי שלא חשבו אי פעם שהוא בכלל יוכל להיות כהן, גם לא היה צפוי, בכלל, הוא עוד היה בן של מישהו שגידל פרים לעבודה זרה. זה בדיוק אנחנו. אוקיי, זה פנחס. אוקיי. אז השם הזה מהדהד, אין שימוש סתמי בשם. אוקיי? ודאי לא בזוהר. אז מי שבעצם פותח את המאמר הזה, זה רבי פנחס, היה רגיל. זאת אומרת, רבי פנחס הוא חותנו של רבי שמעון. זאת אומרת, שהוא בעצם הנשמה המעוברת ברשב"י, ושאיתה הוא בשיח מתמיד, זה נשמת משה. אז יש פה גם את המשחק הכפול של יתרו ומשה, ופנחס ורשב"י. אוקיי? למה זה חשוב? מי בעצם מאפשר את גילוי התורה? יתרו. עד שיתרו לא בא, לא ניתן התורה. אוקיי? עד שחותן משה לא בא, כלומר, עד שההכרה של אומות העולם בצורך של ישראל, בצורך בישראל ובצורך של הייעוד שלהם והמשימה שלהם, לא מוכרת על ידי אומות העולם, זה לא קורה. אז צריך שתהיה פה הכרה חיצונית של החותן של רשב"י, שיש עוד מתווך, שהוא מתווך מאוד מעניין. המתווך נקרא רבי רחומאי. אז רבי פנחס היה רגיל, לפני, שם, הוא היה המורה שלו, כן? לפני, הוא ישב ולמד אצלו, אצל רבי רחומאי בשפת הים של כנרת. זאת אומרת, בחף ים הדגנוסר, היא ים כנרת. כלומר, איפה הוא היה רגיל? הוא היה רגיל אצלו על פני הכנרת שהיא ענף של בינה. ענף של... ובינה אמרנו, למדנו, שהיא מתפשטת למלכות, היא בעצם עניינה רחמים. אז ברחמים יש לנו שני דברים. גם את האפשרות של עיבור, של רחם, זאת אומרת, איך בעצם קורה שם על הים הזה, עוד לא בגלוי, אבל עצם השהייה ליד הענף, כשאנחנו מחפשים את השורש שלו, של רבי רחומאי, של הרחם הזה, של הרחמים, מאפשרת לרבי פנחס, כן, לשמוע מה שהוא אומר. ואדם גדול ושבע ימים היה אותו רבי זה שם של מי שהוא רב בישראל, כי הוא רב את ריב השכינה, שזה נקרא רבי, ולא נגיד בבבל שנקרא רב או רבה. ואדם גדול ושבע ימים היה. שבע ימים זה לא כמו שאנחנו קוראים במובן הזה שהוא היה מבוגר מאוד או זקן מאוד, אלא שכל האורות שהתגלו, שזה נקרא ימים, הם אלה שהסביעו אותו. זאת אומרת, מזה הוא התקיים. כן? אפשר לומר, זה, במילים אחרות, לומר שהוא התקיים על מן. כן? כמו דור המדבר. אוקיי? שם למד רבי פנחס, ועיניו קבעו מראות, אוקיי, אז זה מאוד דומה עכשיו. מי עיניו קבעו מראות? יצחק. מה קורה כשיצחק עיניו קבעו מראות? הוא שולח בעצם את בנו, הבכור, לצוד לו צייד, אוקיי, כדי לברך אותו. זאת אומרת, וזה הרגע בעצם של, בוא נאמר, המהפכה הדרמטית בבחורה. זה הרגע שיעקב נכנס לתפקידו, לשליחותו, על הרגע שבו
קהו עיניו של יצחק מראות. זאת אומרת, הוא מוצאים, ובעצם זה הרגע שיצחק מוציא את יעקב לשליחותו. זאת אומרת, לבנות את הדבר הזה שיקרא ישראל. אם כך, אנחנו ברגע מאוד מאוד דרמטי, שרבי רחומאי מתפקד פה כמו יצחק. אני מנסה להסביר לכם בכמה שורות, איך, על איזה מרחב, באיזה מרחב משוטט הזוהר. אז הוא אומר לו, שמעתי בוודאי שיוחאי חברנו יש לו מרגלית, אבן טובה, דהיינו בן, הסתכלתי באור המרגלית ההיא, שהוא יוצא כערת השמש מן הדנה, ומאיר את כל העולם. אז הוא אומר שיש לו אבן טובה שהיא הבנה של השפעה, כמו שמפרשים שהצוהר בטבע הוא בעצם אבן טובה, הוא המסך שמאפשר לנו להכניס את האור אל הטבע, כן? שזה תוצאה של אור חוזר. אז יש לו תולדה. כן? מתוך ההבנה שלו יש לו תולדה, ועכשיו כאילו הוא אומר, אני יושב על שפה, על שפת הכנרת הזו, כן? על, בענף הזה של ארץ ישראל, ואני מרגיש שמשהו משתנה בעולם. כלומר, אם רבי יוחאי יוצא עכשיו מן המערה, הוא משנה, הנוכחות שלו משנה את המציאות, ומשנה את ההליכים בתוך המציאות. זאת אומרת, כשאנחנו מגיעים לקרוא להקדמה של הזוהר, אז אנחנו בעצם רוצים להגיע למצב שבו משהו ששואל את השאלות האלה של מה מהותי, מה תפקידי, את מה אני צריך לשרת, לא איך העולם צריך לשרת אותי, עם זה אני מתחיל, יש בי הרגשה שמשהו משתנה. זאת אומרת, שמשהו משתנה בעולם זה אומר שהתשובות, או האופן שבו קראתי את העולם, שבו הבנתי אותו עד היום, משתנה, ואני רוצה להיות חלק מזה. אני מתחיל לחפש בעצם מה יכול לחבר אותי להבנה של השינוי הזה. וזה בעצם הרגע שהוא מאוד שונה מהתיאור, שהוא מוסיף נדבך נוסף לתיאור המדרשי של יציאת רשב"י מן המערה. פה יושבים לא אנשים שלא עסקו, אלא שבאמת ליבם יוצא, קצת כמו, קצת כמו הפואמה של ביאלי, כן? שיש איזה משהו שהוא בהמתנה, בהמתנה על יד הכנרת, על שפת ים כנרת, כן? על השפה הזו, שהיא שיתוף שבין האדמה לבין המים, כן? לכן זה על כיף ים גנסר. שבאמת האחוריים של כנרת הם גנוסר. זה שר אגן. כן? כלומר, האגן שהוא המלכות, שר לראות. אל הבינה. אוקיי. אז בואו נראה מה ביאור הדברים, ואני אוציא אתכם להפסקה, כי אני מבינה שאני מתחילה להיות כבדה לכם. אז ביאור הדברים. המלכות בכל תיקוניה. המלכות, כשאנחנו מדברים בערכים של בחינות ושל ספירות, בעצם מתארת את כל הצורות של רצון לקבל. בין אם הוא מנותק, ובין אם הוא מותקן או מתוקן במסך, שמאפשר לו בעצם למלא את יהודו. אז לכן הוא אומר, שהמלכות בכל תיקוניה נקראת אבן טוב, ונקראת מרגלית, ואומר שיוחאי, כן, שהוא החבר שלנו, שאנחנו מרגישים את החיבור אליו, הוא כבר זכה, כן, זאת אומרת שיש לו את המרגלית הזו, שכבר זכה במלכות בכל תיקוניה וקישותיה, כלומר שיש לו תפיסה של גמר תיקון. קישותיה זה קישותיה קלה, וכן שאחד המאמרים ה... זאת אומרת, זה גילוי האמת ביחס לכל השאלות ששאלנו בהקדמה.
ולפיכך יש לו כבר את כל זה, שהיא מהירה כאור השמש ביציאתה מן הארתיקה, שהוא סוד תיקון העתיד של המלכות. הם מרגישים ביציאת רשב"י מן המערה, טעם של, של העתיד לבוא. טעם של גמר התיקון. שאז תהיה אור הלבנה כאור החמה, שאז היא מהירה כל העולם כולו, ונאחר שאור המלכות, זאת אומרת, שבעצם המסך שלה הוא כזה שהרבה מאוד מהאור בחיבור שלה יכול להתפשט ולהאיר דרכה, והנה אחר שאור המלכות נעשה לאור החמה, ועלה עד השמיים, כן? עד השמיים שיאה, הנה העירה מהשמיים עד לארץ, בעמוד אחד, בעמוד אחדה, דנהורה לכל העולם כולו, שמאיר לכל העולם כולו, עמוד האמצעי, והיה מאיר והולך עד שהספיק רשב"י, רבי שמעון, לתקן את הכיסא של עתיק יומין כיאות. זאת אומרת, עד שבעצם אותו פרצוף שקוראים לו עתיק יומין, שנעתק מהתפיסה שלנו בכל שיט אלפי שני, מתחבר ומופיע כמו מגלה את המציאות של מה זה נוכחות בורא במציאות בני האדם. והרמז הוא שכבר זכה לשני הגילויים שבגמר התיקון, שהם נקראים, אנחנו נלמד אותם, שיט קראי ושיט שמהן. ששת השמות של ברא, שבראשית של ברא שיט, כן? ששת הקריאות, כן, התכונות, וששת השמות, כן? אז כיוון שיש לו את שתי האפשרויות של איך מתקדמים אל התיקון, אל גמר התיקון, גם בזמן התיקונים הנרצים, וגם איך מושכים את גמר התיקון אלינו, אל מציאותנו היום. אז זה פסוק אחד שמתחיל את איך העולם מרגיש את הגילוי של רשב"י. Okay. איך בעל הסולם הרגיש את הצורך בעולם, בזוהר, בגילוי של רשב"י, וכתב את, מה שנקרא פירוש הסולם, ופירוש הסולם הביא לעיסוק שלא היה כמותו מעולם בזוהר. כלומר, אפשר לומר שבעל הסולם יושב על, על החיבור הזה שבין הצורך האנושי כולו לבין, לבין ההופעה של הזוהר, ומייצר לנו חיבור שנקרא סולם, כדי שכל האנושות תוכל לעלות וליהנות מהעמוד, מהעמוד המאיר הזה, מהעמוד האמצעי המאיר. אז אנחנו רואים שגם מה שקורה לרשב"י הוא בעצם איזה מין חזרה בתוך הכרה האנושית של בריאת העולמות, כן, של תהליכי הבריאה, ואיך מדור לדור אנחנו בתוכנו צריכים לעבור את אותם תהליכים כדי לגלות בעצם את כוונת בריאתנו דרך התורה, דרך מה שמאיר בה. אוקיי? תוהה לגבי בעצם תחושה של תחילת גאולה או אור, דווקא באמצעות העיוורון, זאת אומרת, קודם יש עיוורון, ואז זאת הדרך בעצם. יש הכרה, הכרה של, הכרה שאיננו כהות, זאת אומרת, שאנחנו בעצם לא רואים, של אי היכולת שלנו לראות, כן. כן, כי כשאתה לא רואה, הצורך שלך בראייה נעשה מאוד ממשי. ואתה אולי אפילו מנסה לנסות לראות לא בחוש הזה שבדרך כלל ראית בו, אלא אתה מנסה באמצעות כאילו חושים אחרים לזהות את המציאות. אז במובן הזה אנחנו שונים. אם החושים הגשמיים בעצם, כולל השכל שלנו, מפסיקים להיות מסוגלים לייצר לנו תשובות או משמעות, אז אנחנו יכולים לומר שעיני חושינו כהו, ועכשיו,
כשזה קורה, אז אנחנו יכולים לומר, רגע, אולי יש איזו סיבה, ואז נעשה בנו צורך גדול, שאומר, לאפשר לחושים אחרים, בוא נאמר, חושים רוחניים, או חושים שנקראים ספירות, לגדול, כדי שהם יוכלו לקרוא נכון את המציאות.